שלום, אני פרופסור רני ורליך, המדען הראשי של חברת MyHeritage. יש לי בשורות מאוד משמחות היום. אנחנו הולכים לפתוח מעבדת קורונה שתוכל לעשות 10,000 בדיקות ביום בתוך שבועיים שלושה מהיום. המעבדה הזאת היא תהיה בשיתוף פעולה ישראלי-סיני יחד עם חברת BGI, שהם שותפים שלנו מסין. הם הולכים להטיס את כל הציוד לפה עם הידע שלהם, עם תהליכי הבזק. אנחנו נביא את העובדים ישראלים, את האקסקיושן שלנו הישראלי המהיר, והפרויקט הזה שהוא נעשה בברכת משרד הבריאות יוכל באמת להגיע לקפסיטי הרבה יותר גבוה של בדיקות ולעזור לכולנו להילחם במגפה הזאת.